את נושא זכויות האדם בעצם כבר נתקלנו בו, באותו שיעור שדיברנו על המתח בין וולונטריזם לרגולציה, דיברתי על הנושא הזה דרך ההתייחסות של תאגידים לזכויות אדם, דיברנו על המקרה של קיובל, אם אתם זוכרים, במצגת, בתחילת המצגת, הראיתי לכם את הפרק בקוד של מעלה שמתייחס לזכויות אדם, אוקיי? למעשה כל המודלים, כל הקודי התנהגות, כל הסטנדרטים של הדיווח של אחריות תאגידית, מכילים בתוכם איזשהו פרק או איזושהי דרישה לאחריות כלפי זכויות אדם, כשלמעשה זה כולל שני דברים. זה כולל התחייבות, זאת אומרת, אם אני תאגיד חתמתי על קוד התנהגות, תאגידי, מגזרי, לא משנה, אתם כבר יודעים שיש סוגים שונים. אם חתמתי על קוד כזה, אז אני מתחייבת גם לא להפר זכויות אדם, זה ההימנעות, כן? אבל גם תמיד יש לנו הרי את המרכיב הפרואקטיבי. גם לפעול למען ההגנה על זכויות אדם. זאת אומרת, תמיד, בוודאי במודלים וולונטריים, תמיד יש לנו את קודם כל לא לייצר עוולות. אני מתחייבת לא לייצר עוולות. כתאגיד, רצוי גם כבני אדם. החלק השני הוא תמיד התוספת הפרואקטיבית של אני מתחייבת לפעול למען ההגנה על זכויות אדם במקרה הזה. אבל אנחנו לא נדבר על כל הנושא של זכויות אדם, נגענו בו בעצם בחלקים שונים בקורס. דיברנו על המקרה של נייקי, בוודאי שזה זכויות אדם, דיברנו על המקרה של קיובל, בוודאי שזה זכויות אדם. היום אנחנו נוגסים בחלק חשוב מאוד, אבל יותר קטן מכל הסוגיה של זכויות אדם, הנושא של זכויות עובדים. זכויות עובדים וזכויות אדם, יש להם היסטוריה, הקשר ביניהם, יחסי הגומלין ביניהם, הם בעצם, יש להם התפתחות היסטורית שמתרחשת במהלך המאה ה-20 וקשורה קשר הדוק לעלייה במעמד של העובדים. לא אלאה אתכם עכשיו בפרטים היסטוריים, אבל למעשה כל הנושא של כל מפלגות פועלים, מפלגות עובדים, העלו לסדר היום הציבורי באירופה ובאמריקה. באמריקה אין מפלגות עובדים, אבל יש איגודי עובדים. העלו על סדר היום הציבורי את זכויות העובדים. וההתייחסות לזכויות עובדים היא למעשה הזכויות של האדם במסגרת עולם העבודה, בסביבת העבודה. התפיסה היא ש... כשאנחנו, כאנשים עובדים, אנחנו זכאים לכמה זכויות אדם בסיסיות, והמעסיק שלנו צריך לכבד אותן. והזכויות האלו הן מוגדרות וברורות. הזכות לשוויון, שעל זה בעיקר שירי תדבר, הזכות לביטחון, אנחנו זכאים לזה שמקום העבודה לא יחשוף אותנו לסכנות. ראינו את זה, אם אתם זוכרים, במקרה של נייקי, בסקנדל השלישי, כשיש שם סיפור של סכנות בריאותיות מאוד קשות במפעל בווייטנאם. אבל זה קורה גם בארץ, עובדים נחשפים לסכנות מאוד קשות. הזכות לרמת חיים סבירה, למשל שכר מינימום, ותנאים אחרים. הזכות לחירות, זה כמובן הניסוח החיובי של נגד עבדות או נגד עבודה בכפייה, והזכות לכבוד, לא פחות חשוב. אז אלה בעצם זכויות האדם שקשורות קשר ישיר לאדם העובד. ולכן יש לי את הכבוד הגדול מאוד לתת לשירי את עורכת הדין, שירי לברן לוי, הנציבה של מחוז תל אביב, של נציבות שוויון הזדמנויות בתעסוקה, שבעצם תיקח את כל החפירה שחפרתי לכם עכשיו, ותתרגם אותה לאיך זה בא לידי ביטוי בשוק העבודה הישראלי, מה המשמעות של זה, מה אפשר לעשות עם זה, וכן הלאה. ערב טוב.
זאת הפעם הכמה שאנחנו, תמר ואני, נפגשות במסגרת הזאת. וכל פעם תמר מאתגרת אותי מחדש בשעות. והפעם היא הוסיפה לזה גם את המבול, זה היה בהחלט מאתגר, אבל גם הפעם עמדתי באתגר, וכל שנותר לכם זה לעמוד באתגר שמנגד, וזה להיות מאוד מאוד ערניים בשיעור הזה. אני שמחה לשמוע שכבר היו קצת הערות לגבי המצגת, למי שהספיק לעבור עליה. וזה הכלל המאוד מאוד חשוב שלי, אני מאוד אוהבת לדבר, אבל אני גם מאוד מאוד אוהבת להקשיב, וכשאני מגיעה לאקדמיה, חשוב לי לשמוע את מה שיש לכם להגיד. זו המטרה שלשמה התכנסנו. אז כמובן בצורה מכבדת ומכובדת, אבל זה הזמן להגיד מה אתם באמת באמת חושבים, מבלי לשקול כל מיני שיקולי פוליטיקלי קורקט. אנחנו רוצים כאן לגעת בלב של הדברים. ונתחיל בסרטון. חביב. אפשר להמם את האורות, אבל לא חובה. זה בעיקר לראות ופחות לשמוע. טוב, אז אני קוראת לפרסומת הזאת, מה אתם הייתם עושים? כמובן, אין לי שום נגיעה לחברה המפרסמת, רחוק מזה. מה הייתם עושים? ראיתם את הסיטואציה. אולם, קולנוע, באתם לראות סרט, אתם נכנסים, אתם רואים מראה שפחות ציפיתם, לא? כן, היית מתיישבת? אוקיי. נעשה כזה בהצבעה קטנה. מי היה מתיישב? מי לא היה מתיישב? מי לא יודע מה הוא היה עושה? טוב. אין כאן כל כך נכון, לא נכון. הפואנטה, ובגלל שתמר עכשיו אמרה לי באוזן שיש לי קצת פחות זמן ממה שתכננתי, אז אנחנו נגיע לפואנטה. הפואנטה היא ש... יש כאן איזושהי סיטואציה חברתית שגורמת לנו כבני אדם להתנהג בצורה מאוד מסוימת. זאת אומרת, לא, היה כאן משהו חריג, אוקיי? נכנסנו לאולם והיה משהו שלא ציפינו לו. עכשיו, התגובה הפיזית הראשונית, אם אתם שמתם לב, ואני יכולה להגיד בביטחון מוחלט, שסביר להניח שזאת גם הייתה התגובה הפיזית שלי, הייתה הדבר הזה, נכון? אוקיי? זאת אומרת, מה קורה כאן? ואני עכשיו באמת אגיע ישר לשורה התחתונה. אנחנו בני אדם, יש לנו דרך מסוימת לחשוב ברמה הכי פיזיולוגית, אני עוד לא מגיעה לפסיכולוגית. ברמה הכי פיזיולוגית יש לנו את המנגנון ההישרדותי שלנו שגורם לגוף שלנו, למוח שלנו, להבין מה קורה סביבנו ולהתנהג בהתאם. ופה הגוף היה במצב מאוד מתגונן של מה קורה כאן? אני לא לסיטואציה הזו ציפיתי, וזה בסדר. ואם הייתם מתיישבים או לא הייתם מתיישבים, זה בסדר. השאלה היא,
מה התהליך המחשבתי שאתם עושים? האם אתם שואלים את עצמכם, למה נהגתי כפי שנהגתי? האם אני צריכה להתיישב שם? מה זה אומר אם אני לא יושבת שם? האם אם אני לא יושבת, זה לא מכבד את האחר, זה כן מכבד? האם אני בכלל צריכה בסיטואציה של אולם קולנוע לכבד את האחר? לא יודעת, לא יודעת. אני שואלת שאלות. יש לי תשובות, כן? זה הרעיון עכשיו. ככה, באמת, כדי לעשות את הסיפור הארוך קצר, אם אנחנו שמים עכשיו את הכובע שלנו כמעסיקים, לא את הכובע שלנו כיצורים חברתיים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלות כדי לדעת שהמידע שאנחנו מגיעים איתו, ואנחנו מגיעים עם המון מידע אנושי שאנחנו צוברים לאורך כל החיים שלנו. היה לי מבוא אחד לפסיכולוגיה כשהייתי סטודנטית למשפטים. אני לא איזה עילוי פסיכולוגי, אבל אני חושבת שכולנו יודעים שאנחנו צוברים תוך כדי החיים שלנו הרבה מאוד מידע תת מודע. אדם תבנית נוף מולדתו, לא אני המצאתי את המשפט הזה. אנחנו גדלים לתוך משפחה מסוימת, בתוך שכונה מסוימת, בתוך חברה מסוימת. אנחנו גדלים לחיות בתבניות. והשאלה היא, כאשר אנחנו נמצאים בתפקידים שונים בחיים שלנו, איך התבניות האלה משפיעות עלינו? זאת אומרת, זה ברור שכשאני חושבת כשירי מי יהיה הבן זוג שלי לחיים, אני לא חושבת כמו שירי עורכת הדין שצריכה לקבל מתמחה חדש עכשיו. אני עושה שיקולים שונים. אני מקווה שאני עושה שיקולים שונים. וכשאני נכנסת לתוך מסגרת מאוד חד משמעית של עולם העבודה, זאת אומרת, כשאני מסתכלת על עצמי כמעסיקה, כקולגה, ככפיפה, מהם השיקולים שמשפיעים עליי בתוך המערכת הזאת שנקראת העסק, מקום העבודה. אז זה ככה כדי להבין מה מסגרת העבודה שלנו עכשיו בדיון. עכשיו אני רוצה לחלוק איתכם קצת נתונים. מדינת ישראל, 2014, 8.2 מיליון תושבים. החלוקה הדמוגרפית נשארה די אותו דבר בהרבה מאוד שנים האחרונות. 3/4 מהאוכלוסייה יהודית, חמישית ערבים, אחרים הכוונה לכאלו שהם לא ערבים ולא יהודים. פחות או יותר אנחנו מכירים את הפאי הזה, נכון? עוד נתון שאני הוספתי כאן, זה שמתוך כלל האוכלוסייה, רק 64% מהאוכלוסייה לוקחים חלק בכוח העבודה. עכשיו, מה זה כוח עבודה? הגדרה למסית, קצת טיפה משפטנית, אבל בגדול זה אנשים בגיל העבודה, כשגיל העבודה מוגדר כ-15 עד גיל הפרישה, היום 67. והכוונה היא לגבי אנשים שכוח עבודה, זאת אומרת אנשים שיש להם גם פוטנציאל לעבוד, שבחודש האחרון, לפי הנתונים של הלמ"ס, של הביטוח הלאומי, הם חלק מכוח העבודה, זאת אומרת, הם עד לפני חודש גם היו עובדים, ואלו שלא עבדו בחודש האחרון וכו' וכו', האחוז שורה תחתונה לא גבוה. אוקיי? זאת אומרת, תחשבו על זה שקצת יותר ממחצית מהאוכלוסייה, מחזיקה את הקופה הציבורית שלנו. כל השירותים החברתיים, הרווחתיים שאנחנו מקבלים מהמדינה, תלויים בקצת יותר ממחצית מהאוכלוסייה. למה הנתון הזה חשוב? 64 זה הקשירים לכוח עבודה או אלה שעובדים בפועל? זה מה שאמרתי, ההגדרה היא על בסיס אלו שנמצאים בתוך שוק העבודה, פלוס אלו שעד החודש האחרון עבדו ולא עובדים. זאת אומרת, זה לא כולל אנשים שהם לצורך העניין מובטלים כרוניים, יש הגדרה כזו, זה לא כולל אותם. אוקיי? זה כוח העבודה. עכשיו, למה הנתונים האלה חשובים? כי כשאני צוללת לתוך אותם 64%, אני רואה את הנתונים האלה, הצבעים טיפה בגלל התאורה, קשה לראות אותם, אבל אני חושבת שאפשר לראות איזשהו קונטרסט, כן? אז יש לנו פה את היהודים הלא חרדים, הכוונה כמובן ליהודים חילונים. סליחה, ליהודים חילונים פלוס הלא חרדים. אנחנו לא ניכנס עכשיו להגדרות של מי הוא חרדי. כן, לא חשוך מדי? אוקיי. אז אפשר לראות, למשל, את הפילוח בין גברים לנשים, פחות או יותר אותם אחוזים, פחות או יותר. כשאנחנו מסתכלים על היהודים החרדים, אנחנו רואים
כוח נשי מובהק לעומת גברי, שאגב, ה-45% האלה הם נכון להיום הצלחה בין היתר של משרד הכלכלה. אוקיי, עוד לא הצגתי את עצמי כל כך, תכף אני אציג את עצמי. זה היה עד לפני שנתיים אחוזים הרבה יותר קטנים. ואנחנו רואים את התמונת מראה של החברה החרדית באוכלוסייה הערבית. 30% מהאנשים עובדות. שגם זה אחוז יחסית יותר גבוה ממה שהיה, אבל עדיין אחוז מאוד נמוך. אנחנו גם יכולים לתאר לעצמנו למה יש פה את תמונת המראה, נכון? עניין תרבותי ככל הנראה. מה שהנתון הזה לא אומר לנו, זה מה קורה בתוך כל אחת מהעמודות. האם הנשים מרוויחות כמו הגברים? האם הן נמצאות באותן עמדות כמו הגברים? האם 74% מהגברים הערבים עובדים בשוק העבודה? זה יחסית קרוב לאחוז של הגברים היהודים שעובדים בשוק העבודה. אבל אנחנו לא יודעים כמה הם מרוויחים. ואנחנו לא יודעים באיזה עמדות הם נמצאים. אוקיי? אני כן מראה לכם את העמודות האלה כדי להסביר לכם למה זה חשוב לנו שכמה שיותר מכלל האוכלוסייה תהיה חלק בשוק העבודה. היה בזמנו במצב האומה, כשזה עוד היה מצב האומה, ליאור שליין היה תמיד אומר, בעוד כמה שנים מחצית מהאוכלוסייה, מכיתות א' יהיו חרדים או ערבים, נכון? אתם זוכרים את זה? זה לא סתם. לפי התחזיות של משרד הכלכלה, בשנת 2059, האוכלוסייה החילונית תהיה מחצית. איך זה משפיע על אותם 64% שדיברנו עליהם מקודם? אוקיי? מי מחזיק לנו את הקופה הציבורית הזו שאמורה לשמש לרווחת כולנו? מה שראיתי לכם עד עכשיו היו נתונים. עכשיו אני מראה לכם סקר. סקר שעשינו בתוך הנציבות בשנת 2011, שאלנו מעסיקים וסחירים מי לדעתם הקבוצה המועדת ביותר לאפליה בתוך שוק העבודה. הכתומים זה הסחירים, האפורים זה המעסיקים. אתם יכולים לראות שפחות או יותר התוצאות זהות. במובן הזה שכולם בחרו במקום הראשון את האוכלוסייה המבוגרת כזו שמועדת ביותר לאפליה. עכשיו חשוב לי לסבר לכם את האוזן. מה זה מבוגרים? 45 פלוס, זה בהגדרה של הלמ"ס. אם אתם תשאלו אנשי הייטק, זה כבר 40 פלוס. אוטוטו שם. שאל אותם מי לדעתם האוכלוסייה, מתוך האוכלוסיות שמנינו, מי האוכלוסייה שמועדת ביותר לאפליה. בנוסף, יש לנו את הקבוצה השנייה, שהיא אימהות לילדים קטנים. שימו לב, לא נשים כמכלול, אלא אימהות לילדים קטנים, כשילדים קטנים הכוונה לגילאים 0 עד 6. מי מבינינו לא שמעה בראיון עבודה את השאלה, לאחר שהיא אמרה שהיא אימא לילדים, מי לא שמעה את השאלה ומי מטפל בהם כשהם חולים? מבין הנשים פה. הגברים לא נשאלים את השאלה הזו, הם את החלק שלהם בהורות סיימו די בהתחלה, מסתבר. מה שאני הולכת עכשיו להראות לכם, זה בעצם כל מיני מקרים שאנחנו מטפלים בהם בתוך הנציבות. חשוב לי גם פה להגיד כבר בשלב הזה, ואנחנו נעמיק בזה קצת יותר בהמשך. הנציבות היא יחידה בתוך משרד הכלכלה, יחידה עצמאית בתוך משרד הכלכלה, שהוקמה לא מזמן, יחסית. ברוטו היא פועלת 8 שנים, במונחי המגזר הציבורי זה נחשב די בחיתולים. ובעצם מה שמנחה את הנציבות בעבודה שלה, זה שיטת המקל והגזר. אוקיי? אתם מדברים פה על אחריות תאגידית. אתם מדברים כאן על מצד אחד חקיקה שהמעסיקים מחויבים בה, כמו שכר מינימום, כמו שעות נוספות, תשלום על שעות נוספות, כמו שעות עבודה ומנוחה, ואני אפילו לא מתחילה לדבר על המקרים היותר קיצוניים של עבדות וכולי, ששם אפשר להגיד, המקל הוא די חד משמעי. בהמשך אני ארצה לדבר איתכם גם קצת יותר על הגזר, זאת אומרת על הנקודות שהן לא חובה על פי החוק, אלא הן יותר בגדרי מה שנקרא
הגעה מקצועית beyond compliance, מעבר לנדרש, שזה מעבר לנדרש בחוק, אבל לא בטוח שזה מעבר לנדרש במסגרת האחריות התאגידית. אז בשלב הזה אנחנו, של הדיון שלנו, אנחנו נמצאים במקל, אוקיי? ואותו מקל הוא בעצם חוק שוויון הזדמנויות בעבודה. הוא נולד אחרי ש... חוק הסלקציה. פחות אוהב את המילה הזאת, אבל כן. הוא נולד בעקבות מקרים מאוד אגומים של אנשים בעלי חזות מזרחית שפשוט לא נכנסו למועדונים. למה? ככה. תכף נראה שזה לצערנו לא מקרים דמיוניים כל כך. חוק שוויון הזדמנויות בעבודה לא בא מהמקום של לאסור את האפליה ברמה הצהרתית שלו. בתוכנו כן, אבל ברמה הצהרתית הוא לא מדבר על זה. ברמה הצהרתית הוא מדבר על שוויון הזדמנויות. וזו אמירה שהיא מאוד מעניינת, כי היא זו שבעצם מבססת את מה שאמרתי לפני רגע, את העניין הזה של החובה החד משמעית מצד אחד, לעומת הדרישות או הציפייה המוסרית תאגידית שיש לנו ממעסיקים. עכשיו, מה אומר החוק? החוק אומר, אסור לעשות הבחנה בין עובדים פוטנציאליים או עובדים שכבר קיימים בתוך מקום העבודה. כשההגדרה הזו, אגב, לא נמצאת בחוק עצמו, אלא היא נגזרת מתוך בגצים, ספציפית זה מתוך בגץ רקנת, נגד אלעל, זאת הייתה עתירה שדיברה על אפליה על רקע גיל, אלעל בכלל מספקת הרבה מאוד חומר לתחום שלנו. וכמובן, כמו לכל כלל, יש חריג לכלל. מה החריג לכלל? כשזה מתחייב מאופיו ומהותו של התפקיד. עכשיו, פה זה המוח היצירתי המשפטי. לא תאמינו מה נכנס לתוך המתחייב מאופיו ומהותו של התפקיד. כדי לתת איזושהי דוגמה שממחישה, נניח שיש מעסיק שמחפש דוגמניות לבגדי הריון. אוקיי? הגיוני שהוא לא יחפש דוגמנים, נכון? מתחייב מאופיו ומהותו של התפקיד. אני יכולה להגיד לכם שהיום, אחרי שאני כבר הרציתי לא מעט בקהילת הלהט"ב, גם הדוגמה הזו כבר לא תמיד זורמת, אבל זה ככה בשביל להמחיש. החדשות הטובות של החקיקה הישראלית הן שהחקיקה מצוינת. באמת, חוק מאוד ברור, מפורט, אני לא יודעת עד כמה אתם מעורים בחקיקה של דיני עבודה, החוקים הם בדרך כלל נורא מסורבלים, מאוד קשה לעקוב אחרי האותיות המאוד קטנות. חוק שוויון הזדמנויות בעבודה הוא מאוד פשוט, הוא מונה את כל העילות שבגינן אסור להפלות, והוא גם קובע שהעילות האסורות באפליה הן לאורך כל השלבים בעבודה, החל משלב הקבלה, כשהקבלה זה עוד במודעות הדרושים, עבור דרך תנאי עבודה, קידום בעבודה, הכשרות בעבודה וכלה בפיתורים. עכשיו אני אומרת שהחוק הישראלי הוא מאוד טוב, לא רק כי הוא מאוד ברור, אלא כי יחסית למדינות בעולם הוא גם מאוד מתקדם. רוב המדינות בעולם, בדרך כלל מספר העילות בהן הוא 6, לפעמים 8, העילות הן בדרך כלל לא כל כך מפורטות. אגב, ההבנה שלי לגבי הפירוט המאוד מאוד גדול הזה, זה מעיד קצת משהו על החברה הישראלית, כי בתחילת הדרך החוק לא היה כל כך מפורט, וכמו שאנחנו כבר רגילים יותר ויותר לראות פוליטיקת זהויות שיורדת לרזולוציות מאוד מאוד קטנות של זהויות בתוך החברה, אז אנחנו רואים את זה גם פה, זאת אומרת, זה לא רק אפליה על רקע מין, כוונה למגדר, לא רק על רקע מין, אלא גם על רקע הריון, ולא רק על רקע הריון, אלא טיפולי פוריות, וגם החוק מסביר, זה כל הסוגים של טיפולי פוריות, זאת אומרת, לא משאירים אף אבן לא הפוכה. הנקודה היחידה שאני רוצה להגיד לגבי מוגבלות, אנחנו עוסקים בכל העילות למעט מוגבלות, כי לצורך המוגבלות יש נציבות לאנשים עם מוגבלויות, שמתעסקת בכל העניין של מוגבלות, לא רק בתוך עולם העבודה, אלא בכלל בכל מה שקשור בנגישות של אנשים בעלי מוגבלויות למקומות, לאו דווקא למקומות עבודה. נכון, ויש להם קמפיין גם כן, בעיניי מוצלח, אבל... ודבר אחרון שרציתי להוסיף... זה שלנו, נגיע לשם. תודה רבה. העילה שהצטרפה אלינו לא מזמן הייתה העילה של מקום מגורים, אוקיי? עכשיו אני חייבת להגיד איזושהי אמירה אחת. כל הפירוט הזה של עילות בעיניי
בתפיסה שלי מדובר ברשימה לא סגורה, ולשמחתי הרבה התפיסה הזו גם קיבלה חיזוק בבגץ שדיבר על אפליה על רקע גיל, ששם השופט ג'ובראן אומר, זו רשימה פתוחה, בהבנתי, יש על זה ויכוח משפטי, אבל כל הירידה הזאת לפרטים, אני חושבת שהיא בסופו של דבר עלולה להוציא קבוצות שאנחנו לא חושבים עליהן, ולכן אני קצת פחות בעד פירוט ברזולוציה כל כך נמוכה, אבל כרגע זה מה שיש, ועם זה אנחנו נתקדם. אחלה שאלה. בואו נרד לתוך האכיפה. אני אלך בדוגמאות שלי מהקל אל הכבד, אני קוראת לזה. אוקיי, אז יש לנו את לימור. לימור הגיעה לרשת רמי לי, לא לוי, רמי לי, למי שלא מכיר, מדובר ברשת של בגדי הריון. ראתה בחוץ שלט שכתוב עליו, דרושה עובדת, מוכרת. היא נכנסת לתוך סניף, מציגה את עצמה כמועמדת פוטנציאלית, מסתכלת עליה מנהלת הסניף ואומרת לה, את בהיריון, לא? אז היא אומרת, כן, חודש חמישי, אבל נראה לי כאילו דווקא אחלה לעבוד פה, כי אז אני אוכל ללבוש את הבגדים תוך כדי המשמרת. זה דווקא אחלה. ואומרת לה, מנהלת הסניף, אני ממש מצטערת, אבל המדיניות שלנו היא שאנחנו לא מקבלים נשים בהיריון. רשת לבגדי הריון. בסדר. מה יכולה לעשות אותה לימור? יכולה לבוא אלינו, יכולה לספר לנו את הסיפור. אני חייבת לגלות לכם שברוב המקרים שזה הסיפור, שזו הגרסה, קשה לנו לעשות עם זה משהו. קשה. מילה כנגד מילה, לך תוכיח, לגבי הלך תוכיח נדבר אחר כך. לימור מחליטה לעשות מעשה, היא חוזרת לשם עם מכשיר הקלטה. זה חוקי מבחינה משפטית. ויש רק שתי אנשים. לא, כל עוד את הצד בשיחה, אתה יכול להקליט את השיחה. הבעיה היא בדרך כלל שכשמגיעים בפעם השנייה, היום כבר אנחנו יותר נבונים ואנחנו יודעים שאם פונים אלינו פעם נוספת, כנראה שהגענו עם מכשיר ההקלטה, כן? אז עוד לא, המעסיקים עוד לא היו כל כך מתוחכמים, חזרה לאותו סניף, אומרת למנהלת הסניף, אני אומרת לך עוד פעם, זה מבחינתי אחלה, אבל זו המדיניות של הרשת. ואחרי שזה היה מוקלט, פנינו למנכ״ל ושאלנו אותו, אמנם זו המדיניות? מפה לשם הוא אמר, כן, אכן זו המדיניות, אבל מתחייב מאופי ומאותו של התפקיד. למה? עד שאני אכשיר אותה, חודש חמישי, די, היא יוצאת לחופשת לידה, לא שווה לי את ההשקעה. עכשיו, מעבר לעובדה שזה לא בדיוק הכוונה למתחייב מאופי ומאותו של התפקיד, מעבר לזה, אנחנו שואלים את אותו מעסיק, כמה זמן אתה מכשיר עובדות שלך? פחות. בערך שעתיים. וזה אחרי דיון שלם לגבי כמה זמן באמת לוקח לך להכשיר את העובדות שלך. ברור לכם שכשנמצאת עובדת בחודש חמישי וזמן ההכשרה שלה הוא שעתיים, לא זה מה שיכול ליפול תחת הסייג הזה של מתחייב מאופי ומאותו של התפקיד. ובכלל, בשלב הזה המצב המשפטי לא היה חד משמעי לגבי האם עובדת צריכה בכלל לחשוף את עובדת הריונה או לא. היום יש לנו כבר את פסק דין אדווה צפון שקובע שעובדת לא חייבת לחשוף את זה וזה לא נחשב חוסר תום לב. אוקיי? ולמה? כי אמר בית הדין הארצי לעבודה, החסמים הם כל כך קשים עבור עובדת בהיריון שעוד לדרוש ממנה מיוזמתה לבוא ולגלות את זה, זו דרישה שהיא בלתי סבירה חברתית. בית הדין לא ענה על השאלה, התחמק מהשאלה מה קורה אם המעסיק שואל אותה, האם היא צריכה לענות או לא. המצב החוקי כרגע הוא שברגע שהוא שאל אותה המעסיק, אז כבר עבר אליו הנטל להוכיח שהוא לא הפלא אותה בעבודה. זה לעניין ההיפוך נטל ההוכחה. בדרך כלל במשפטים, כפי שאתם בטח יודעים, התובע מחברו, עליו הראיה, נכון, אם אני תובעת מחבר שלי, אני צריכה להוכיח שהוא חייב לי. במקרה של אפליה המצב הוא הפוך, המעסיק צריך להוכיח שהוא לא הפלא. מותר לו לשאול דבר כזה משפט? אז. כאילו לפי החוק. אז סעיף 9 לא אומר אסור לך לשאול, אלא הוא אומר, once שאלת, אתה חשוד כמפלה, אלא אם כן יהיה לך הסבר טוב לכך. אז מותר לשאול האם היא בהיריון,
או מתכוונת להיכנס להיריון או משהו בסגנון? התשובה היא לא. למה? כי איך... איך... יהיה לי הסבר טוב על הכיפק. אם אני אומר, וואלה, ההכשרה שלי היא שנה ומשהו, היא אמרה לי שהיא מתכוונת להיכנס להיריון בעוד חצי שנה, אז ברור לי שזה משהו ש... המקרים האלה, לא, אני... לא, אני מבינה מה שאתה אומר. אני אומרת, המקרים האלה הם כל כך ייחודיים וקיצוניים, שאני הייתי מראש מכינה איזושהי, כמעסיק, חוות דעת משפטית מאוד ברורה ללמה אני צריכה לשאול את השאלה הזו, אבל אני אגיד לך מעבר לזה. המטרה היא לא איך לעקוף את החוק. משפטנים טובים יודעים לעקוף את החוק יופי. לא שזה מה שהם אמורים לעשות, אבל המטרה היא להבין מה עומד לי במרכז. האם המטרה שלי היא לעקוף את החוק כדי שאני לא אצטרך להסיק נשים, נזכיר לכם, אמהות לילדים קטנים, שאני לא אצטרך לגייס נשים בגיל שהוא לכאורה חשוד ככזה שאני אפול לתוך האמא שנשארת עם הילדים החולים בבית, או האם המטרה שלי היא למצוא את העובד או העובדת הטובים ביותר. עכשיו, ברור שתמיד יש את הנסיבות המאוד ספציפיות של כל מקרה ומקרה, אבל אם אנחנו נזכור שהמטרה שלנו היא להשיג את העובד הטוב ביותר, והמעסיק הוא זה שיודע להגדיר מי הוא העובד הטוב ביותר, אז השאלה הזו הופכת להיות מאוד זניחה. ואני מצליחה להוכיח את זה למעסיקים תמיד מחדש, אפילו שבהתחלה הם סקפטיים. עוד מקרה, מזעזע, של חירות אדגה. חירות אדגה הגיעה ללשכת התעסוקה, חתמה אבטלה, ויום אחד היא גם קיבלה הפניה לעבוד כסייעת ברשת של מעונות יום. היה לה ניסיון כסייעת. היא מתקשרת לאותו מקום עבודה שאליו היא קיבלה הפניה, אומרים לה, מצוין, תבואי דחוף, אנחנו מחפשים מישהי. היא מגיעה לראיון העבודה, והיא מתארת בפניי איך מנהלת המעון ממש מסתכלת דרכה, זאת אומרת, היא לא ציפתה לחירות. ואז חירות אומרת לה, שלום, אני חירות אדגה, דיברנו בטלפון, מסתכלת עליה, מנהלת המעון מכף רגל ועד ראש, אני לא יודעת עוד כמה אתם רואים את התמונה, אבל היא שואלת אותה, לאיזה עדה את שייכת? אומרת לה חירות, אני אתיופית, כאילו, במידה שפספס. ואז אומרת לה מנהלת המעון, אז אני ממש ממש מצטערת, אבל אנחנו לא יכולים לקבל אותך. עכשיו, עוד פעם, מילה כנגד מילה, לך תוכיח וכו. לחדי האוזניים שביניכם, אמרתי בתחילת המקרה, שהיא נשלחה דרך לשכת התעסוקה. אז חירות, באופן הכי נאיבי, אומרת לה, אוקיי, אז רק תכתבי את סיבת התחייה, ושאני אוכל להראות את זה בלשכה כדי להמשיך לחתום. חירות בשלב הזה עדיין לא הבינה מה היא עברה, אוקיי? היא באמת נתנה לה את הטופס שהיא תחתום. ואותה מנהלת מעון, מבלי להוסיף כל מיני תיאורים ציורים, כותבת. אי אפשר לקבל מהעדה לצערי. היה לה מאוד חשוב בבית הדין להדגיש את הלצערי הזה. היא חוזרת ללשכת התעסוקה, ובלשכת התעסוקה הפקיד לא מאמין שזה מה שכתוב. זאת אומרת, היא עד לשלב הזה עדיין לא הבינה מה היא עברה, אוקיי? ואז הוא אומר לה, את כאילו, את יודעת מה קרה פה? ואז היא אומרת לו, כן, אבל אתה יודע... עכשיו, תנסו לתאר לעצמכם, אני מתעכבת בנקודה הזו כי היא נקודה מאוד חשובה. הרבה פעמים אומרים לנו, אנשים מנסים לעשות כסף על אפליה. החוויה, במרכאות, ההשפלה הקשה שבאפליה, אי אפשר לקנות אותה בפיצוי, אי אפשר לרפא אותה בפיצוי. אני אומרת לכם, מכל האנשים שיצא לנו לפגוש במהלך הדרך, הפגיעה היא קשה. ולא רק אני אומרת את זה, יש פסק דין, לצערי המקרה של חירות נסגר בסופו של פשרה, תכף אני אסביר למה, אבל מעט חודשים אחרי המקרה הזה יצא פסק דין של יצחק אבבה, יוצא אתיופיה, שגם הוא סבל מאפליה בקבלה לעבודה, והשופטת מתארת שם בצורה מאוד יפה את ההשפלה הקשה, היא קוראת לזה את האלימות הסימבולית שיש בחוויה הזו של של האפליה, קשה לחמת אותה. עכשיו, בקטע הזה עוד פעם, המחוקק הישראלי היה מאוד נאור, והוא לא הגביל את הפיצוי בסכום. לכאורה, אנחנו יכולים לתבוע על 1,000,000 שקל, על 5,000,000 שקלים, השמיים הם הגבול. לצערנו הרב, בתי הדין לעבודה נותנים פיצויים מאוד מאוד נמוכים. זה משהו שאנחנו עובדים עליו.
ולכן הפיצוי שקיבלה חירות, אותם 40,000 שקלים, במושגים של בית הדין לעבודה, נחשבים פיצויים מאוד גבוהים. עכשיו פה תמיד שואלים אותי, למה התפשרתם? זה מקרה, כאילו היה לכם את המסמך הכתוב. ופה אני חייבת תמיד להסביר שבסופו של דבר יש לפנינו גם את האדם עצמו. וחירות שגם הייתה צריכה לסבול מהעניין הספציפי הזה, נדרשה גם לעבור עוד את כל ההליך המשפטי שגם הוא לא נעים. עד שהיה לנו דיון הוכחות, היא חיכתה למעלה משנתיים. גלגלי הצדק נעים מאוד לאט. אז בשלב שהשופטת השתמשה בלחץ פיזי מאוד לא מתון כלפי המעסיק, חירות העדיפה לסגור את הפשרה כי די. אוקיי? והיינו צריכים לכבד את זה. הפקנו לקחים אחרים, אבל... מהי? בוודאי שהיא יכולה. בוודאי שהיא יכולה, אבל כל החוויה המשפטית היא לא בדיוק נעימה. לעמוד על דוכן עדים גם כשהצדק איתך, ולהסביר, כאילו, לספר את הסיפור הזה, לי כל פעם קשה לספר את הסיפור הזה, אני יכולה רק לתאר לעצמי מה היא מרגישה. עוד מקרה. כן, בטח. המקרה שהיא קצת בסופו של דבר, הוא מקרה שהוא נשמע די פשוט. זאת אומרת, כמובן שהוא מזעזע, אבל לא נכון. בסופו של דבר, מבחינת המסכת העובדתית פה, אותו מעסיק או מעסיקה לצורך העניין, היא כתבה בצורה מפורשת שהיא מפלה, שהיא עשתה את זה בצורה של אפליה. אז יכול להיות שבאמת החוק נותן איזשהו כלי אפקטיבי למקרים כאלה. מן הסתם, מעסיקים, גם עם הגברת המודעות, יפעלו, גם מעסיקים שירצו להפלות, ימצאו את הדרכים על יותר חכמות לעשות את זה. השאלה היא באמת, הכתבת הזה נותן איזשהו כלי שבאמת יוכל כלי אפקטיבי מעבר ל... למקרים הפשוטים כן. והחברים האלה שפשוט כותבים. כן. אז קודם כל, שאלה נהדרת, אני מודה לך. אני אתחיל בלהגיד שהמוח היצירתי לא סיים את העבודה שלו. זה לא היה כל כך פשוט, אלא שעצם העובדה שהגענו לשלב של הוכחות בהליך המשפטי, מראה לך שהמעסיק לא הרים ידיים כל כך מהר. ובבית הדין הוא עוד ברוב חוצפתו אמר, זה מתחייב מאופי ומהותו. מה היה הנימוק שלו? שמדובר ברשת מעונות דתית, וחירות הגיעה לרעיון במכנסיים. עכשיו, החוק לכאורה היה בא ואומר, מתחייב מאופי ומהותו, נכון? אז החוק עצמו לא נותן מענה למה עושים במקרים היותר מתוחכמים, וברור שמתוך כל המקרים שמגיעים אלינו, הרוב הם לא זה. זה המקרים הבודדים מאוד שאפשר למנות אותם באמת על כף יד אחת. תכף נגיע למקרים הקצת יותר מורכבים. אבל גם פה בא המעסיק ואמר, היא לא דתייה. עכשיו, אני באתי ושאלתי, כי הייתה לי הרגשה שהוא ילך לכיוון הזה, לשמחתי הרבה, הכנתי את עצמי מראש, ואמרתי, אוקיי, כל הסייעות אצלכם דתיות, ויאמר לזכותם, הם תמיד היו אומרים את האמת. והם אמרו לא. זאת אומרת שחירות לא קיבלה בכלל את ההזדמנות של להישאל האם היא תאות ללבוש חצאית ולשים כיסוי ראש או מה שזה לא יהיה. שאגב, חירות גם הגיעה מבית דתי, אז הם, באמת הם הפילו את עצמם בפח רק יותר משלב לשלב. לגבי המקרים היותר מורכבים, בדיוק כאן אנחנו נכנסים. המחוקק לא אמור לענות על כל המקרים המורכבים, כי הנסיבות הן כל כך שונות תמיד. הוא אמור לתת לי איזשהו מבחן, שממנו אני אמורה לגזור את את ההבנה, את הקריאה שלי את המקרה. אוקיי? עוד פעם אני אומרת, המתחייב מאופיו ומאותו, אתם לא תאמינו איזה קרקע פוריה זה לכל מיני תשובות של מעסיקים, ואתם תכף תראו כל מיני תשובות שאגב, הם ממש קצה הקרחון. אני חייבת לשתף אתכם שמתוך 100% של מכתבים שאנחנו מוצאים למעסיקים, ב-90% אנחנו מקבלים את התשובה האולטימטיבית של מרשתי חרטה על דגלה את נושא השוויון. באמת, זה מופיע ב-90% מהמכתבים. זה הפך אצלנו ל... עוד פעם תשובת החרטה על דגלה? אוקיי? ספרת רק בשביל שתבינו את הסיטואציה האגומה. מקרה, עוד פעם, לכאורה פשוט אבל לא בדיוק, מישל מלכה. מישל מלכה שמע מחבר שלו שהוא... שמחפשים פרמדיקים בתעשייה האווירית,
אומר לו, החבר שלו, תביא לי את הקורות חיים שלך, אני מעביר אותם למנהל שלי. והוא אכן הלך אל המנהל שלו ומסר לו את קורות החיים של החבר. אומר לו המנהל, מישל מלכה, מה אתה מביא לפה ארסים? והחזיר לו את הקורות חיים. אותו חבר, קוראים לו מיכאל, היה קצת בשוק מהסיפור. הוא אגב עולה חדש מברית המועצות, הוא היה נסער. והוא חוזר למישל ואומר לו, תקשיב, אני קשה לי להגיד לך, אבל זה מה שהוא אמר, ואני לא מאמין שבישראל של היום הדבר הזה קורה, ישראל של היום, 2009-2008, משהו כזה. אומר לו מישל, אתה יודע, זה ממש לא הפעם הראשונה שזה קורה לי, אבל וואלה, הפעם אני לא מוותר. לקח את קורות החיים שלו, אותם קורות החיים, שינה את השם למאיר מלכיאלי, מאיר מלכיאלי, אני תמיד קצת מעוותת את השם שהוא המציא, ו... לא כתבתי את זה פה. אם אני לא טועה, זה מאיר מלכיאלי, אני פשוט אומרת את זה כי היה ויכוח על האם זה שם אשכנזי או לא, אבל... אבל השורה התחתונה היא שאחרי 5 דקות שהוא שלח את הפקס, הוא קיבל טלפון. לזימון לרעיון. אוקיי? עכשיו, האם זו אפליה? אני אגיד לכם עוד משהו. עומדת התעשייה האווירית בבית הדין ואומרת, אנחנו מפלים, אתם עושים צחוק, כאילו הנה פילוח של אוכלוסיית העובדים שלנו. רוב העובדים שלנו הם עובדים מזרחיים. ואנחנו נגיד לכם מעבר לזה, זה לא שהם נמצאים בתחתית שדרת העובדים. יש לנו גם סמנכלים מזרחים, אז להגיד שאנחנו עובדים, שאנחנו מפלים מזרחים זאת בדיחה. עכשיו, פר, יש הרבה מאוד עובדים מזרחים בתעשייה האווירית. פר, הם גם נמצאים בעמדות ניהוליות בחירות. אומרת השופטת, העובדה שאתם לא מפלים כמדיניות, זה לא אומר שלא הייתה פה אפליה במקרה הבודד. אמירה מאוד מאוד חשובה. ובאמת היא מוצאת שאכן הייתה פה אפליה ופוסקת לטובתו 50,000 שח. עוד פעם, הסיפור הזה של ה-50,000 שח, יש לנו איזה תזה ללמה השופטים נצמדים ל-50,000 האלה, אבל אין סיבה חוקית לזה. איכשהו יש איזושהי הסכמה בלתי כתובה שזה פיצוי שצריך לפצות. מאיר מלכיאלי, יופי, לא זכר, לא הייתי סגורה על עצמי. עכשיו, המקרה הזה של מישל מלכה, אתם יודעים, הרבה פעמים אומרים, יאללה, אתם והשד העדתי והשד העדתי. זה לא רק השד העדתי. למזרחים, באמת, יש, אפשר לראות, שיותר קשה להם להתקבל למקומות עבודה. עכשיו, הסיפור של מישל מלכה ליווה אותנו תקופה, ואמרנו, טוב, זה המקרה הבודד הזה שאיכשהו הצליח להתגלה, והוא גם לא כזה נפוץ. ואז לפני כמה חודשים פונה אלינו מישהי ואומרת, תקשיבו, אני חושבת שיפלו אותי בגלל שאני מזרחית. איך את יודעת? והיא אומרת לנו, תראו, הגיע לידי מידע שבסיכום הרעיון שלי נכתב עליי שחרחורת פשוטה בעלת מראה פרחי. שמעתי את זה, זה היה בטלפון, שמעתי את זה, אמרתי, אנחנו הרבה פעמים פונים, אומרים דברים, ואז כשבודקים ונוברים, רואים שזה לא בדיוק זה. פה זה היה אחד לאחד. פשוטה, ילדותית פשוטה, בעלת מראה פרחי. שחרחורת, סליחה. עכשיו, היינו בשוק, קיבלנו את המידע הזה דרך צד שלישי, שלא רצינו לסכן את מקום העבודה שלו. ולכן הגענו לבית הדין לעבודה עם בקשה מיוחדת לצו לתפיסת החומר. אוקיי? זה צעד די תקדימי. בית הדין לעבודה לא נוטה לתת את הצו הזה, זה נחשב הפרה מאוד קשה של הקניין של המעסיק. אני יכולה להגיד לכם שאם היינו פונים אליו במכתב, לא בטוח שהיינו מוצאים את הראייה הזו, יכול להיות שכן, אבל לא בטוח. מה שכן חשוב לי להדגיש זה כשהתייעצנו עם משרד המשפטים, האם אפשר וצריך להגיש את הבקשה הזו לצו או לא, היינו צריכים לשכנע שבכלל מדובר באפליה על רקע מוצא. זאת אומרת, לא יודעת, לי זה היה נורא ברור שזה אפליה על רקע מוצא, ואז באים ואומרים לנו, כן, אבל פרחה היום זה לאו דווקא
אפליה של מזרחיים. אז... אם לא היה רשום את המילה שחורת לפני כל... שאלה, נכון. למשל, זו הייתה אחת מהשאלות. המילה פרחה לא הגיעה משום מקום, אוקיי? ואני אגיד לכם מעבר לזה. למשל, אחת מהטענות שנשמעה בדיון הפנימי שעשינו הייתה, יש גם פרחות מברית המועצות. אחלה טיעון. זה משנה? זאת אומרת, לא שמתי פה סטיגמה תווית על קבוצה מסוימת באוכלוסייה? והאם זה באמת רלוונטי לתפקיד שאליו היא נבחנה? שזו השאלה שהייתה מתבקשת מלכתחילה. לא יודע. אבל השאלה, אם יש בה עכשיו מראיינת. כן. אני שמה רגע בצד דטה שחורת. והיא כמילה, היא לא, המראיינת לא יודעת לרשום את המילה נגיד בולגרית או דברים כאלה, והיא... שימי לב שאת, שעשית את הקישור בין הפרחה לבולגרית. לא משנה, אני אומרת, עזבי, זה לא עניין, היא לקחה את המראה. זה חלק מהעניין. יכול להיות, יכול להיות. ואז אני שואלת אותך, זה היה משנה אם הייתי אומרת לך שאני רוצה אותה לתפקיד של מכירות? אני שואלת. אמר תלוי, ויכול להיות שכן. זו הנקודה. המטרה ברעיון העבודה היא לא לעשות חתך אישיותי למרואיין. זאת לא המטרה. המטרה היא לבדוק האם הוא מתאים לתפקיד. כדי לדעת אם המועמד הזה מתאים לתפקיד, אני צריכה להבין מה דרישות התפקיד. בראיון העבודה שלה היה כתוב, בסיכום ראיון העבודה שלה היה כתוב, שחרחורת, פשוטה, בעלת מראה פרחי. זהו. לא הייתה מילה אחת על המקצועיות שלה, על ההתאמה האפשרית שלה לתפקיד, על הניסיון שהיה לה. מעבר לזה, בשיחת הטלפון שהיא זומנה לראיון, השיחה הייתה רגילה לגמרי, היא סיפרה על הניסיון התעסוקתי שלה, ואמרו לה, אוקיי, נשמע מתאים, בואי לראיון. איפה זה היה במפגש? מי אנחנו, המראיינים, שאנחנו נותנים לעצמנו תעודות של פסיכולוגים, וגם שם, אגב, לי יש ביקורת מאוד גדולה לגבי כל המכוני התאמה האלה. על בסיס, נניח, יום של 8 שעות דינמיקה קבוצתית, אפשר באמת לעשות ניתוח אישיותי לבן אדם, באמת? חד משמעית לה. גם מוכח הרבה מאוד פעמים שהאפקטיביות שלהם היא מאוד נמוכה באמת להצלחה של אותו מועמד. אני אגלה לכם סוד מעבר לזה. אנחנו לפני שבועיים עשינו קורס הכשרת מעסיקים באדה מילו. ואמרה לנו, אדה מילו זה מכון מיונים. בעיקר משתמשים בזה, בעיקר במגזר הציבורי, אבל לא רק. המון בנקים וחברות גדולות עוברות דרך אותם מכונים של אדה מילו, פילאט, שפי קיינן, כל מיני מכונים כאלה, מרכזי הערכה בדיוק, ואומרת לנו שם הפסיכולוגית התעסוקתית, אומרת את זה למעסיקים, כשאתם מראיינים במקום העבודה שלכם, המטרה שלכם היא להפריך לעצמכם את ההשערות שאתם עושים לעצמכם. אני רוצה להחזיר אתכם לסרטון של ההתחלה, לפרסומת. אנחנו בנינו לעצמנו, כל אחד מאיתנו, איזושהי תמונה לגבי האנשים שיושבים שם בקולנוע, נכון? בואו נהיה כנים. אני תמיד אוהבת לתת את הדוגמה של סבתא שלי. סבתא שלי. אני כל כך יודעת מה היא הייתה אומרת על האנשים שיושבים שם בקולנוע, אוקיי? אנחנו צריכים להיות מספיק כנים ומודעים עם עצמנו, להגיד, טוב, אני שמה בצד את מה שנדמה לי על הבן אדם הזה, שיש לו מלא קעקועים, ושואלת את עצמי האם זה רלוונטי לתפקיד, ומנסה לבדוק האם כן יש לו את הכישורים. האם אני בעצם נותנת לקעקועים שלו להפריע לי בבדיקה של האם הוא מתאים לעבודה. אז דווקא אותם מכונים שאומרים המטרה שלכם היא להפריך את ההשערות שאתם יוצרים לעצמכם
הדקות הראשונות של הרושם הראשוני, לא יודעת עד כמה הם באמת עושים את זה, אבל זה ככה לפעם אחרת, מה שנקרא. אני ארוץ, אני לא מאמינה. אני ארוץ טיפה, טוב. עם מי? אז אני לצערי, קודם כל תפסנו את המסמך והם לא הבינו כל כך מה הייתה הבעיה. זה נסגר בפיצוי כספי, היא קיבלה 55,000 שקלים, ולנו היה מאוד חשוב יותר מהפיצוי הכספי, זה שאותו ארגון יהיה מחויב בתוכנית להטמעת שוויון. אני אגיד לכם איפה הייתה הבעיה במרכאות בסיפור הזה. ואני חושבת שזה המקרה, אחד, כאילו לא הייתי יכולה לכתוב מקרה כזה בצורה יותר טובה. כשהגענו לשם בהפתעה, הם היו מאוד נרעשים. מה, זה לא יכול להיות? עכשיו, אחרי שהם נרגעו מהטראומה הזו שבאנו אליהם במפתיע, גם בליווי משטרתי היה קצת לא נעים, אחרי שהם נרגעו מהטראומה הזו, הם ביקשו שנגיע אליהם ונבין, זה ארגון מאוד מאוד גדול, ביקשו להוכיח לנו שהתהליך הגיוס שלהם הוא באמת לעילה ולעילה, ושהיה מדובר בנפילה חד פעמית. תפוח רקוב, ככה הם קראו לזה. פיתרו את אותה מראיינת? מסתבר שהיא הייתה בהיריון, אבל... זה לא מקל. לא, לא, זה לא מקל. בוא נגיד ככה, הקונפליקט שלי זה שזה גם אם היא לא הייתה בהיריון, אני מגיעה בעבר שלי מהצד יותר של העובדים. ולכן זה שבסוף היא חטפה על הראש ושילמה על זה במקום העבודה שלה, לא יודעת, זאת אומרת, זה קצת השין גימל. אבל... למה היה צורך במשטרה? זה חלק מהפרוצדורה, וחוץ מזה זה נורא מגניב. אני חושבת שזה קצת מקומם אותי כל הדברים, אבל דווקא מהסיבה שנראה כאילו הלמידות מהאירוע הזה, זה 50,000 שקל ותו לא. אז אני רוצה, אני תכף אגע בנקודה הזו שהיא מאוד מאוד נכונה, אבל לפני זה. כן, בהחלט. אני רוצה לחדד את מה קרה במקרה הזה. אחת מהסיבות שהתפשרנו במקרה הספציפי הזה, אחת מהסיבות, הייתה שכשהגענו אליהם לאותה פגישה של כמעט 3 שעות, שבה הם פירטו לנו את כל תהליך הגיוס שלהם, אני חייבת להגיד לכם, גם אמרתי את זה להם, אז אין לי בעיה להגיד את זה בפומבי, הייתי לוקחת את תהליך הגיוס שלהם ומלמדת אותו את כל המעסיקים שאני פוגשת. משהו נדיר, באמת, הכל שיטתי, מובנה, כרטיסיות של שאלות, הוראות של תזכרו את התפקיד, דעו מה הדרישות, כאילו באמת פרטו את כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם יותר בסיסמאות, הם עושים, באמת עושים. ולא רק בחודש-חודשיים האחרונים, הם עושים את זה במשך תקופה של למעלה משנתיים, אם אני זוכרת נכון, הייתה התקופה. באמת, משהו אדיר. ואז אני בסוף אותה פגישה שאני באמת מתרשמת מתהליך הגיוס. אני אומרת להם, אבל זה קרה. זאת אומרת, למרות כל התהליך הזה, למרות הרענונים שאתם עושים, ההשתלמויות, הייתה מישהי בנקודה, בצומת מאוד מרכזי, לא משנה עד כמה הייתה בחירה או זוטרה. העובדה שהיא הרשתה לעצמה, מבלי לחשוב פעמיים לכתוב את זה, שלא לומר לחשוב את זה, מה זה אומר? אני לא מקבלת את זה שזה היה תפוח רקוב. זה משהו הרבה יותר עמוק. זה משהו בתרבות הארגונית שאיפשר את זה. עכשיו, צריך להיזהר מהאמירות האלה, כן? כי כשאני אומרת נתנו לגיטימציה, זה אני מטילה את האחריות... זה נשמע כמו משהו שיש לו איזושהי כפה ואיזושהי אלמת עין. אם זה דוח שהיא הרשתה לעצמה כעובדת מן המניין לכתוב, אז יש איזושהי מדיניות שמאפשרת לה לכתוב את זה. או מה ששירי אומרת, תרבות ארגונית. כן, אני אומרת, זה באמת צריך לחפור לעומק על אף התהליך המדהים. נכון. ופה נפל להם האסימון. זאת אומרת, הם לא כך ידעו בהתחלה איך להתמודד עם זה, כי זה וואו, זה... זאת אומרת, זה איזושהי תובנה מאוד מאוד קשה. אבל זה פשוט הוכיח את מה שאנחנו בנציבות כל הזמן אומרים, כדי שזה באמת יעבוד, כדי שזה לא יהיה איך אני יעשה שוויון מבלי שיתפסו אותי,
אגב, איך עושים את זה? איך... זה צריך להיות אמיתי, זה צריך להיות עמוק, וזה חייב לבוא מלמעלה. זה חייב להיות אמירה בקודקוד, שאומרת, אני לא מקבל את זה. זה משהו שמבחינתי זה אסור. וזה אסור כי אני חושב שזה אסור. עכשיו, פעם שאלו אותי, אם הם אומרים, אם מעסיקים אומרים את זה מסיבות כלכליות, זה לגיטימי או זה לא לגיטימי? אני אומרת באופן אישי, זה פחות מעניין אותי. אם עושים את זה כי הם רוצים להיפתח לשוק חדש, מה אכפת לי? העיקר שלא יעשו את זה ושזה יהיה מושרש שזה אסור כי זה לא לגיטימי. עכשיו, נתתי לכם בתחילת הדברים כל מיני סיבות. הסיבה הערכית והסיבה המוסרית והסיבה הכלכלית דמוגרפית והסיבה התפקודית. אבל בשורה התחתונה, אם זה לא בא ממקום של אצלי, לא אצלי בבית, אז זה קורה. מקרים שהתעוררו בעיקר נוכח המצב הביטחוני הלא פשוט שיש לנו, וזה צץ בעיקר מהשלב של מבצע צוק איתן לפני שנה וחצי, אבל גם עכשיו אנחנו חווים את זה יותר ויותר. יותר מקרים, עכשיו גם עם שוברים שתיקה, יותר מקרים של עובדים שמתבטאים בפייסבוק, אגב, לא רק בפייסבוק, גם תוך כדי בשעות העבודה, מתבטאים בתמיכה, לא תמיכה, הבעת דעות פוליטיות, ימין, שמאל. אחת מהעילות שנמצאות בחוק שוויון הזדמנויות בעבודה זו העילה של השקפה. אסור להפלות מחמת השקפה. כל הסיפור הזה של הוראה, אם יש מקום שזה מתחייב מאופי ומהותו, אז לחלוטין. אם אני לא רוצה לקבל מורה או מנהלת למקום עבודה, לבית ספר, זה מקרה קלאסי של מתחייב מאופי או מהותו של התפקיד, אבל גם לא באופן גורף. שאלה אם זה השקפה או הסתה? יכול להיות. יכול להיות. לא הבנתי למה אני מתחייב במתחקידו. אז אני אסביר. אז תראה, מה... אני אומרת, הוא לא יכול לעבור על החוק של דיני עבודה. לא, אבל... מעסיק צריך לעמוד בדיני עבודה, אז הוא חושב שהייתה... אבל הוא כן יכול לעטוב לעשות את זה כהתאמה, או על האווירה, או משהו בסיפור הזה. נכון. ואז למה זה מתחייב מופיע ומהותו של התפקיד? כי כמו שיש לנו את הזכות לכבוד, יש לנו גם את הזכות לחנך את הילדים שלנו בהתאם לעולם הערכי שאנחנו מאמינים בו. עכשיו... רלוונטי, ויש פסק דין שמדבר על זה, מבחינתי מאוד רלוונטי, אומר השופט שם, שמורה לנהיגה לא יהיה אחד שיש לו רקורד מרשים של עבירות, ולא הגיוני מבחינתי שמורה לאזרחות יהיה מורה שהוא מפר חוק שיטתי. אלה הדוגמאות שמציין השופט בפסק דין, אני חושבת רוזנבאום, אבל אל תתפסו אותי במילה, אבל זה השופט ארמון מחיפה. פה המקרה היה אחר. קודם כל אמרנו, כשמדובר במנהלת זה לא בדיוק מורה, אבל הרצף האירועים היה כל כך בוטה, הם קיבלו אותה לעבודה יום אחרי שהודיעו לה להגיע לכנס פתיחת שנת הלימודים בראשותו של שר החינוך בנט. יום אחרי זה, מישהו פנה אל העירייה ואמר, היא חתומה על מכתב הסרבנים. עכשיו, פה אני חייבת לפתוח סוגריים. אנשים שבודקים מי חתום על מכתב הסרבנים ועוקבים אחרי זה, זה בעיניי קצת מזעזע, אבל הערה שלי, סגור סוגריים. ואז באה העירייה, ובמקום להתעמת עם השאלה, שאפשר היה לדון בה הרבה מאוד, האם זה מתחייב מאופי או מהותו של התפקיד, באה ואמרה, היא פשוט גרה רחוק מדי, אז זה לא מתאים. ואז הם הפילו את עצמם פה בפח. כן, כן, זה היה כאילו, תתעמתו עם השאלה. הם הבינו... אני לא צריך להבין איך יכול להיות
להיות מורה או מורה למתמטיקה, והדעות הפוליטיות שלהם רלוונטיים לחנך את הערך שלי. נכון, בגלל זה אני באתי ואמרתי, בית הדין כן רואה בדעותיו של מורה כמשהו שהוא יכול להיות מתחייב מאופיו ומהותו של התפקיד, אבל ממש לא באופן גורף. היה לנו מקרה מאוד מורכב של מורה באולפנה, אולפנה, שנכנסה להיריון באופן מלאכותי. אוקיי? היא לא הייתה נשואה והחליטה שהיא רוצה להיכנס להיריון בגיל יחסית מאוחר. ומנהל האולפנה אמר, תרתי משמע, לא בבית ספרי. זאת אומרת, אני מאוד מכבד אותך, את עובדת פה שנים, מורה מאוד מוערכת. ברור לך שאת לא יכולה להמשיך ללמד את הבנות שלנו כאן, כשאת בהיריון ולא נשואה. זאת אומרת, חלק מהחינוך באולפנה זה לחיים ערכיים מסוימים. עכשיו, חברים, אני אומרת את זה בצורה מאוד לא ביקורתית. זה לגיטימי. לגיטימי שאני, כאימא מאמונה מסוימת, שולחת את הבת שלי למוסד חינוכי מסוים במטרה שהיא תגדל בתשתית ערכית מסוימת. זה בסדר. אבל מכאן ועד שהמורה הזאת תצטרך לשלם במקום העבודה שלה על משהו שהוא גם מבחינה דתית לא ברור שהוא אסור, והיא חלק מהקהילה, ועוד פעם, מישהי שמלמדת שם שנים ולא, והיא גם לא מחנכת, גם על זה דיברנו. זאת אומרת, עד כמה זה באמת משנה התשתית הערכית שהיא מייצגת, אוקיי? אלה שאלות שצריך לשאול. זאת אומרת, וזה מה שבאנו ואמרנו, ובית הדין קיבל את זה, מתחייב מאופי ומהותו תמיד לפי הנסיבות המאוד מסוימות של המקרה. מה שאנחנו יכולים אבל לראות בעניין הזה, שלא תמיד זה השקפה, אלא הרבה פעמים זה בעצם לאום. כי איכשהו, תשימו לב שכל אותם מקרים שבהם כן פותרו עובדים, הם היו מלאום מאוד מסוים. עובדים שהתבטאו בצורה קצת יותר קונסנזואלית, הגם שהיא קיצונית, לא פותרו. זאת אומרת, העובדים שפותרו תמיד היו ערבים, יהודים שהתבטאו בצורה קיצונית, לא ראינו מקרים של פיתורים. מה זה אומר? לא, להפך. פרובוקציות זה אחלה. שמעתם על הסיפור של העקבים באלעל? אז למי שלא שמע, אלעל יצא בהנחיה לפני כמה חודשים, שבשלב של קבלת הנוסעים למטוס, הדיילות מתבקשות לשים את העקבים הייצוגיים. ייצוגיים 7 סנטימטרים. הדבר הגיע לידיעתו של מי שהיה בזמנו, ממש מזמן שר הכלכלה, אריה דרי, והוא פנה אל הנציבות ואמר, תקשיבו, זה לא מקובל עליי, לדעתי מדובר כאן באפליה בתנאי העסקה. צדק. פנינו לאלעל, ומה הסבירו לנו אלעל? גם ביקשו ישיבה, הביאו זוג, את אותם זוג נעלי עקב, חייבת להגיע לכם בתור חובבת עקבים מושבת, שאלתי אותם אם אפשר לקבל את הנעליים בסוף הפגישה, היו נראות לי מאוד נוחות. העניין של הנוחות לא היה רלוונטי, זה די ברור, זאת אומרת, זה גם איזה טיעון שכאילו עלה, לא חיפשנו את העניין הנוחות או העניין הבטיחותי. עקבים בגובה כזה מבטאים אמירה מאוד, מגדרית מאוד מאוד פשוטה. מאוד פשוטה. ברגע שזה לא בשיקול דעתה של העובדת, אז למה המעסיק דורש את זה מלכתחילה? לקח הרבה מאוד זמן ולא מעט איומים, ובסוף הם נסוגו מהדרישה שלהם, והיום הסיטואציה היא שהדיילת יכולה לבחור אילו עקבים היא שמה. לא למותר לציין, הגברים יכולים לבחור בין השני סנטימטרים לשלושה סנטימטרים. כן. כן. זה נכון. זה נכון. זה נכון. גם זה עלה. באלעל? כן, באלעל. אוקיי. אתה רוצה לך עקבים? זה לא נכון, זה לא... זה להחלטת המנהל. לפני כל טיסה, המנהל מחליט אם הדיילות יישארו עם עקבים או לא עם עקבים. באמת? אז גרוע מאוד. אז זה אומר שקיבלנו מידע שגוי. עכשיו שאתה אומר את זה, העלית לי להנחתה. ייבדק. ייבדק. יכולים להגיד מי
שום סיבה אחרת לאיפה. מה זה? כן. 99% מהפליה היא סמויה, זו הבעיה. בגלל זה אמרתי מקודם, אם זה לא מהקודקוד שמאמין באופן אמיתי בשוויון, לא כגם, ואני מאמינה באידיאלים, אני לא חושבת שאידיאלים זה משהו בזוי. אבל זה גם לא חייב להיות מהמקום האידיאליסטי דווקא, אלא מתוך ההבנה שבסופו של דבר עולם העבודה הוא מקום שהוא גם מקום להגשמה עצמית, אבל הוא מקום של פרנסה. והפרנסה חייבת להיות שווה, האפשרות להתפרנס חייבת להיות שווה לכולנו. עוד פעם, מכל הסיבות שאני העליתי בפתיח. אני רצה 1,000 צעדים קדימה. זה מודל של נציבות שוויון בדנמרק. מודל שהם פיתחו שבא ואומר, קודם כל אני צריך להבטיח שלא תהיה אפליה. אחר כך אני גם מקדם שוויון הזדמנויות, שזה החלק, מה שנקרא קצת יותר המקל, ואחר כך אני מדבר על מה אני עושה עם זה. ולמה הכוונה? זאת אומרת, שכשיש לי, אוי, בסוף לא, הנה, כן. שכשיש לי, אני קוראת לזה המשוגע לדבר, למרות שהמטרה היא שזה לא יהיה רק המשוגע לדבר, סמנכ"ל משאבי אנוש בחברת החשמל, שם לב שאין חשמלאיות. לשאלתך. אין חשמלאיות נשים. מה אני עושה עם זה? אני רוצה לקדם מהפכה חברתית. אני רוצה שיהיו נשים חשמלאיות. ואז הוא החליט שהוא פותח קורס לנשים בלבד. עכשיו, קודם כל, גם יכולה להיות אפליה, נכון? אז קודם כל יש את המושג הזה של העדפה מתקנת, וגם זה כלי מאוד קיצוני, חייב להיות תחת הפיקוח שלנו כדי שנוודא שזה לא אפליה, אלא באמת העדפה מתקנת וכו' וכו'. הרצאה בפני עצמה. בשורה התחתונה, יש היום כבר את המחזור השלישי של החשמלאיות. ואתם גם רואים לפעמים, יש את הפרסומות האלה בדקה לפני החדשות, כל מיני פרסומות כאלה נחמדות, מפחות מיותר. ורואים שם את אחת מהן שמתראיינת. אפשר גם לדבר הרבה מאוד על העניין הזה של מקומן של נשים בעבודות טכנולוגיות. יש לי חברה בהייטק שפתחה עכשיו פורום, וזה מסתבר גם הרבה, יש לזה הייפ מאוד גדול בארצות הברית, שנשים בהייטק, איך שריל סנדברג אומרת, לא יושבות בשולחן. Sit at the table, כאילו, אל תשבו בשורה השנייה של הדיון, אלא תשבו בשולחן. נשים, יש להם עדיין איזשהו חסם, ואני לא עכשיו מטילה חלילה את האחריות על אנשים, אני קובעת את זה כעובדה, הם לא שם, הם לא בשולחן. והחברה חייבת לשאול את עצמה למה. החברה לא החברה המעסיק, אלא החברה שלנו. למה הם לא מגיעות לפרונט? דווקא בהייטק, שזה לכאורה ענף מאוד ליברלי ומתקדם ושוויוני. אז זאת הפרסומת, אכן מעולה, תודה. של העובדים המבוגרים, זה גם לכם? לא, אני אגיד לך מעבר לזה. עשינו פנייה למשרד עכשיו זה כבר לא אזרחים ותיקים, זה המשרד לשוויון חברתי. כן, של גילה גמליאל. כן, זה לא רק מגדרי, זה כאילו אמור להיות שוויון באופן כללי. אנחנו לא כל כך אהבנו את הקמפיין בראשית דרכו. כי בעצם הקמפיין הזה בא ואמר, כדאי לכם להעסיק אנשים מבוגרים, כי הם לא שומרים על הילדים שלהם שהם חולים, הם לא יוצאים ב4, כאילו מה עשינו בזה? ועכשיו הם יותר שמים דגש על העניין של הניסיון התעסוקתי, ושל אנשים שיש להם גם ניסיון חיים יותר עשיר, וזה נראה לי כבר הרבה יותר הגיוני. אני אסיים רק בשתי מילים אחרונות. מגיעות אלינו פניות, אגב, לא רק של עובדים, אלא גם של מעסיקים, שרוצים לדעת הרבה פעמים גם מה יוצא לי מזה, גם איך אני עושה את זה נכון, בשביל זה גם עשינו את המערך ההכשרות האחרון. אפשר לראות שרוב הפניות שמגיעות אלינו הן על רקע הריון, זו ממש לא הבעיה החברתית שלנו. רוב האנשים יודעים בדיוק את החוק לגבי הריון, הם פחות יודעים מה קורה להם כשהם לא בסיטואציה הזו. אני חושבת שלא עניתי בצורה מספיקה,
פיק טובה לשאלה שאתה הצגת של תכלס, איך לומדים, איך אפשר להבין את זה לעומק, לא מהמקרים האחד משמעיים. והתשובה שלי היא שזה משהו שהוא גם תוך כדי למידה. זאת אומרת, אנחנו ממקרה למקרה מחכימים ומבינים יותר את תהליך המחשבה של המעסיקים, כשהנקודת המוצא שלנו היא שמעסיקים לא מחפשים להפלות, אלא שהם הרבה פעמים או לא מודעים לזה, או מנסים להצדיק בדיעבד את האפליה, ואנחנו מנסים לתפוס אותם בשנייה לפני. כדי לנסות ולהפנים את הרציונל של למה זה באמת לא כדאי. ולא רק בגלל שאנחנו לא רוצים להיפגש בבית הדין, אלא כי אנחנו רוצים להיראות או לראות לא רק את עצמנו במקום העבודה. אני יכולה לקחת כמה שאלות? כן. אנחנו לא עושים ביקורות יזומות, כי יש עם זה בעיה משפטית. ולמה יש עם זה בעיה משפטית? היחידה שלנו היא לא מאוד גדולה. ולכן, אנחנו לא יכולים לעשות מין מבצע כזה, כמו שעשה אגף האכיפה, שבאיזשהו יום החליט שהוא פושט על הרבה מאוד, נניח היה בזמנו, על משרדי עורכי דין. אין לנו טכנית את האפשרות כרגע לעשות את זה, אבל אנחנו כן בודקים לעשות את זה באופן שאנחנו לא נצטרך להידרש לטיעונים כמו אכיפה בררנית. שהמשפטת תמיד עושה בעיות בסוף. אני אעלה את זה בצד? כן, כן, בטח. כן. אני אעלה את זה מאוד מעניינת. גם שעברת התואר הראשון, ועשיתי עבודת מחקר על אפליה במקומות עבודה. אין מחקרים בארץ. נכון. יש מעט, מעט מאוד מחקרים בארץ. גם... אז קודם כל אנחנו כן. גם בעולם אין הרבה. נכון. נכון. אז זהו, אז מעולה, מעולה שאת מעלה את זה. אנחנו דווקא מהפכנים, מהפכניות בעולם הזה, אנחנו רוב נשי. עשינו סקר לפני שנה. כן, אבל זה סקר, זה לא מחקר. זה משהו שהוא בעולם הישראלי, הוא עדיין בהתפתחות. יש מעט מאוד דוקטורים ופרופסורים בעולם האקדמיה שמתעסקים עם התחום הזה, אני ממש יכולה למנות אותם על כף יד אחת. זה משהו אבל שמתהווה, את תמצאי משנה לשנה עוד ועוד. זה הכיוון אופטימי. לא, אני חייבתי על קהילת. לא, אני אומרת תמשיכי, למאסטר, דוקטורט. ממש קשה למצוא בארץ. נכון, נכון? גם למצוא מרואיינים. כן, כן, כן. למצוא את המרואיינים זה... מזינה אותך להמשיך את המחקר. עשינו עבודה, אגב, העניין היזום, היה לנו מאוד קשה להגיע לאוכלוסייה הגאה, אבל הצלחנו ואנחנו גם יוצאים בסקר נוסף בעוד כמה חודשים, שכן, כן, עובדים על זה. זה עולם ומלואו, מה שנקרא. כן. תגיד שאנחנו לא שאתה תופס את זה, יותר ומאוד מאוד אולי נקרא לזה של לתת פתרון לסקסקים שהם קונקרטיים, להעביד שעובד שכרגע פותר, גם וגם. חוק שוויון הזדמנויות בעבודה, כמו שאמרתי, הוא חוק יחסית מפותח בעולם החקיקה הישראלי. וכשהוגדרה נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, שאגב, החוק חוקק בשנת 1988. הנציבות הוקמה בחוק רק 20 שנה אחרי. למה? כי פתאום המחוקק בא ואמר, טוב, יש לנו את החוק הזה, אבל לא קורה שום דבר. מה אנחנו עושים? ואז הקימו באמת את היחידה הזו, ובחוק נקבע שהיחידה הזו צריכה לעשות את הגם וגם. זאת אומרת, מצד אחד נתן לנו סמכויות הסברתיות, ככה אנחנו עשינו את הקמפיין הזה, ומצד שני כן דורש משפטנים שיהיו בתפקידים של אכיפה קונקרטית, אכיפה אזרחית קונקרטית. ולכן אנחנו עושים את הגם וגם. אמרתי, אנחנו לא יחידה גדולה, ולכן כשאנחנו בוחרים את התיקים שאנחנו הולכים איתם, אנחנו בוחרים אותם כאשר אחד מהפרמטרים הוא מה ההשלכות המשפטיות שיהיה למקרה הקונקרטי. כי אני מקבלת מאות אם לא אלפי פניות בשנה, ואני נמצאת בבית הדין בפחות מ10. למה?
כי אני לא יכולה להרשות לעצמי להיות בכל המקרים, אני נוגעת באותם המקרים שיכולה להיות להם השלכה משמעותית על עוד הרבה מאוד מקרים אחרים. כן. יש באמת שאלות שאסור להם לשאול ברעיונות עבודה? כן. לא תיארנו לך. אז אוקיי. לגבי האסור, תראו, מה שהייתי עושה בהרצאות הקודמות, אני פשוט הורדתי את השקף הזה, זה הייתי עושה רשימה של כל השאלות שאסור לשאול. ואז תמיד היו אומרים לי, אבל מה נשאר? כאילו, זאת אומרת, שם עלול להיות מזרחי, אז לא נשאל את השם. מקום מגורים אסור, כי אסור להפלות לפי מקום מגורים. אסור שנת לידה, זה אפליה על רקע גיל. מצב משפחתי, בלה, בלה, בלה. מה נשאר? תודה. אוקיי? דווקא אני כן שואלת כשאני מראיינת אנשים לפעמים. אז יש לך איך להגיע. כן. לא, אבל, אוקיי, אז שנייה. חשבתי שאת רוצה לשאול משהו אחר. קודם כל, לגבי הנגישות, זה לא הבעיה שלכם כמעסיק. זה הבעיה של העובד. אתם כמעסיקים צריכים לבוא ולהגיד ככה, תקשיב, או תקשיבי. דרישות התפקיד, א', ב', ג', קבלת קהל אצלנו, מהשעה 8, צריך להגיע למקום העבודה ברבע ל-8, להעלות את המחשב. זה דרישות העבודה, זו דרישה שהיא לגיטימית. המקום העבודה הוא בתל אביב, העובד גר בחיפה, לא מסתדר לו, לא צריך. אבל הוא צריך להגיע ברבע ל-8 לעבודה. האם זה נוח, לא נוח, יספיק לרכבת, לא יספיק לרכבת? זה לא השיקולים שלנו כמעסיקים, זה השיקולים של המועמד לעבודה, כי אלה דרישות התפקיד, ואם הוא יכול לעמוד בהם, אחלה, ואם הוא לא יכול לעמוד בהם, אז בבקשה במקום אחר. לפעמים יש שיקולים נוספים, כי אם נניח שאתה מצליחה לתת לו בקצת. שירי, רק שנייה. אז לא נרד ל... רק שנייה. אז אני אתן לך תשובה. אני רציתי לסיים, כי חשבתי שהשאלה שאת תרצי לשאול אותי היא, תשמעי, חלק מהרעיון... זה להכיר קצת את הבן אדם, קצת לדבר איתו, כי בכל זאת אנחנו נעבוד ביחד. אני לא רוצה רובוט, אני לא רוצה מכונה, אני רוצה בני אדם. זה בסדר, אבל עוד פעם, השאלה היא עד כמה את נותנת לשיח חולין הזה להשפיע בסופו של דבר על השאלה האם הבן אדם הזה מתאים לתפקיד או לא. יש הרבה מאוד שאלות שהפכו להיות מין שאלות של, טוב, אסור לנו לשאול המון שאלות, אז נשאל שאלות מהסוג של, מה הספורט המועדף עליך? אוקיי? עכשיו, לא, אז הם אומרים, המעסיקים, זה לא רלוונטי לעבודה, אבל רוצים לפתח שיח, אתם לא נותנים לי לשאול כל מיני שאלות, אז אני אשאל שאלות אחרות. עוד פעם, אני לא יודעת למה זה רלוונטי אם אני מעדיפה לעשות ספינינג או ריצה, לא יודעת, אבל אפשר להבין אם בן אדם הוא שירותי משיחה של רבע שעה, חצי שעה, ואי אפשר להבין אם יש לו יכולות ניתוח משפטיות משיחה של רבע שעה, חצי שעה. אנחנו צריכים לכל דבר להתאים את המבחן הרלוונטי. זה די ברור. ולכן אני אומרת, קודם כל, תפרטו לעצמכם לא מי העובד האידיאלי, אלא מה דרישות התפקיד האמיתיות, מה שנקרא מאחורי מסך הבערות, מאחורי המסך. אני לא יודעת מי נמצא שם, מה הייתי רוצה שהוא יציג בפניי. תודה לכם.